אנחנו חוזרים לאירועי הלילה, רימון הלם שהושלך ואש שנורתה לפנות בוקר לעבר מסגד בשכונה המוסלמית בכפר מרר. שם התגורר רב סמל מתקדם היל סיטאווי, השוטר שנרצח בפיגוע הירי, בפיגוע הירי במתחם הר הבית ביום שישי. מדובר באירוע שני של השלכת רימון לעבר המסגד בכפר הזה אחרי הפיגוע. יש שם מתיחות גדולה וניסיונות להבהיר את האווירה בין אוכלוסיות הדרוזים והמוסלמים שם באזור. אנחנו עם השייח מואפק טריף, המנהיג הרוחני של העדה הדרוזית בישראל. שלום לך, אדוני. שלום, ברכה. השייח טריף, קודם כל, תודה שאתה משוחח איתנו. השתתפותנו בצערכם, בצער העדה שאיבדה בסוף השבוע שניים מבניה, אחינו, בפיגוע הזה בהר הבית בירושלים. תודה, תודה רבה. באמת ימים קשים עברו עלינו, על העדה הדרוזית ועל המדינה. השייח טריף, אנחנו שומעים על המתיחות בכפר מרר, שוב רימון הלם שהושלך ואש שנורתה לפנות בוקר לעבר מסגד ביישוב. איך מונעים הסלמה ביחסים בין מוסלמים לדרוזים בעקבות הפיגוע הזה? כן. קודם אנחנו כמובן נגד אלימות, מכל סוג שהוא. כל מי שיעיז כמובן שלזרוק רימון או לראות לכיוון בית תפילה או מסגד או בית כנסת או כנסייה, זה אנחנו מגנים את זה בכל תוקף. אנחנו נגד זה, אנחנו קוראים לכולם, לכל הצעירים, לא רק לצעירים, לכולם, להתאפק, לעזר בסבלנות. אני חושב שיש כאן מישהו או צד שלישי רוצה ללבן את היצרים ולעשות איזה סכסוכים כאן בעניין הזה. השייח טריף, בוא נחזור לרגע לפיגוע ביום שישי. כמנהיג דתי, מה חשבת כשאתה רואה את הפיגוע הקשה הזה שמתרחש הפעם במקום קדוש? פיגוע מאוד קשה, מנצלים את הדת, מנצלים את המקום הקדוש, הקדוש ביותר למוסלמים, על מנת לפגוע בשוטרים שבאו להגן על המתבללים, להגן ולתן ולשמור על המתבללים ולעשות סדר במקום. זה לא ייתכן לנצל את המקום, לנצל את הדת, לנצל את המקום הקדוש על מנת לפגוע בשוטרים שלה. כן. של המדינה כמובן. כן, השייח טריף, אני רוצה לנצל את ההזדמנות שאתה איתנו, לשמוע מעט על הקשיים של הצעירים הדרוזים, האחים שלנו שמשרתים איתנו כתף אל כתף, וחוזרים אחר כך למציאות של אפליה ופערים כאלה בלתי נסבלים בכפרים, וכמנהיג הרוחני של העדה, מה אתה אומר להם בהקשר הזה, של המציאות הזאת? אמנם זה לא המקום ולא הזמן, אבל אם אתה שואל, מצבנו רע, רע מאוד, מאוד רע. הצעיר שחוזר לכפר, חוזר לבית, החייל המשוחרר, הקצין המשוחרר, חוזר למציאות מאוד עגומה, אין תעסוקה, אין עבודה, והדבר החשוב או הדבר הרע ביותר זה עניין התכנון והבנייה. עניין התכנון והבנייה, תוכניות המתאר שלא אושרו עשרות שנים, הגישו ראשי הרשויות ורשויות, הגישו תוכניות לפני 30 שנה ועד עכשיו לא אושרו. ומי שבנה בית פרטי על אדמה פרטית שלו, לא על אדמת מדינה ולא על אדמת מנהל ולא בלש לאדמה של המדינה, הפך לעבריין. אנחנו מקווים למצוא פריצת דרך בעניין הזה. כן. ויבוא לקראת ראשי הרשויות ויעשו הכל על מנת לאשר את התוכניות המוגשות החדשות. כן, ובעיקר כדי שזה יסייע לאותם צעירים שמשרתים את המדינה וצריכים להיות שווי זכויות כמובן בעניין הזה. השייח מואפק טריף, אני מודה לך מאוד אדוני ששוחחת איתנו, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה לכם.